תשמעו, בשבוע שעבר בוצע לראשונה בישראל טיפול בקסדה חדשנית שמפחיתה את הרעידות אצל חולי פרקינסון. הנה דוקטור אילנה שלזינגר, ראש יחידת הפרקינסון, המחלקה לנוירולוגיה ברמב"ם. הנה סמי זנגי, הישראלי הראשון שעבר את הטיפול. תראה את היד. תראה את היד. יציבה. והנה אייל צדיקריו, מפתח המערכת החדשה לטיפול בחולי פרקינסון, חברת אינסייטק. אינסייטק. שלום וברכה. קודם כל, מזל טוב. כמה זמן היית ברעד? קרוב ל-15 שנה. וואו, רעד קשה? איך זה הגביל אותך? מה? איך זה הגביל אותך? זה הגביל אותי בלכתוב, לשתות, לאכול. כל פעולה שאני צריך לעשות. חרה של חיים, בקיצור, נכון? עם הרעידות האלה. נכון, נכון. פשוט ככה, בוא לא נתייפף. נכון. אני מכיר פשוט אנשים שזה נכון. אבל אז אומרים לך, בוא תהיה הבן אדם הראשון שעובר טיפול, ואתה קופץ על זה? כן. ומה עשו לך? מה שעשו זה... לא, חוויית המשתמש. החוויה היא כזאת שאני לא הרגשתי כמעט כלום. ציפיתי, חשבתי, מי יודע מה הולכים לעשות, אבל... כלום, ממש כלום. מה? נכנסת ל-MRI? נכנסתי ל-MRI כמו שעושה MRI רגיל. כמה זמן היית בפנים? בפנים, הטיפול צריך להיות בערך בסביבות 5 שעות, אמרו. אבל הטיפול ממש, אני חושב שזה פחות משעה. וכל זמן, שער הזמן בתוך ה-MRI, שעמם? שער הזמן זה הכנות, הכנות, הכנות. ויצאת מה... יש לך על מה לחשוב בזמן הזה, אברהים? אני יצאתי משם, אין רעידות. באותה שנייה קמתי, ירדתי. הרגשת את השנייה שזה נפסק? לא, אני הרגשתי מתי שכל פעם שהם מוצאים אותי מהמכונה, לעשות עיגולים ולראות ולעשות קווים, ואז אני הרגשתי שיפור בין פעם לבין. בפעם האחרונה כבר, אני עושה שבלול בלי שעתרה. מצייר שבלול. כן. וואו. קיבלת את החיים שלך בחזרה, אה? קיבלתי, בוודאי. אוקיי, עכשיו, זה הזמן לשים פה דגש. על איזה סוג רעד אנחנו מדברים? כי זה לא עוזר לכל אחד, נכון? אני חושבת שזה כן יעזור לכל אחד. כן? בואי נעשה ריוויינד. אני חושבת שזה יעזור לכל אחד. רציתי להנמיך ציפיות, אבל לכי על זה. אני חשבתי שזה לא יעזור לאף אחד. אני מפחדת מדברים חדשים. היה קשה להם לשכנע אותי להתחיל. כמו שהוא אמר, אנחנו הלכנו יד ביד שם מתוך ה-MRI, לא שימם לו, היינו לידו כל דקה. אנחנו יודעים שבמוח יש אזור שגורם לרעד. אנחנו יודעים שאם באזור הזה עושים צלקת קטנה, נפסק הרעד. אנחנו התחלנו ברעד פשוט. מה שיש לאדון זנגי זה רעד פשוט. הוא לא היה פשוט לא, הוא פשוט מבחינה רפואית. זה רק רעד, זה עוד לא פרקינסון. אבל גם חולי פרקינסון יש להם בדיוק אותו סוג רעד, ואותו טיפול יעזור להם. שבוע הבא אנחנו מתחילים עם חולי הפרקינסון. בינתיים שני חולים עם רעד כאילו פשוט... טופלו, וההצלחה הייתה פשוט, האמת, מהממת. בעולם? זאת אומרת... לא, כ-160 טופלים כבר בוצעו בעולם. המכשיר קיבל אישור של משרד הבריאות לפני כחודש, ורמב"ם היה, הוא המרכז הראשון שעשה את זה בארץ פה. אתה הולך לפתור בעיה עולמית, בעיה עולמית קשה. כן. הטכנולוגיה הזאת של אינסייטק, שהיא חדשנית בעולם, היא הפעם הראשונה שאפשר להעביר אולטרסאונד בצורה ממוקדת לתוך המוח ולגעת באותו מרכז עצבים שיוצר את הרעד. בעצם אולטרסאונד לא עובר עצמות, ולכן עושים אולטרסאונד בחלל הבטן ולחזה ודברים כאלה, אבל לא עושים אולטרסאונד למוח. היכולת הזאת שפותחה ב-15 שנה האחרונות, היא הפעם הראשונה שאפשר להגיע למוח בצורה מאוד מדויקת ולא פולשנית לחלוטין. כל זה נעשה תחת MRI כדי שאפשר יהיה לראות את המטרה, ואפשר תוך כדי הטיפול גם למדוד את הטמפרטורה שמתפתחת שם, והיא זאת שמחממת את האזור שצריך לטפל בו. הצילוק הוא בחימום. בחימום. בחימום לא פולשני. זאת אומרת, היכולת להחדיר חום לתוך הגוף לאותה נקודה, בלי ששום דבר סביבה היא תתחמם. איך? איך? זה כל הפתרון. איך? זה בתוך ה... אני לא... איך מיקרוגל עובד? כבר הבנת? לא. יש סכנות? קודם כל יש סכנות. אני חושבת שבכל פעולה הפולשנית יש סכנות, וגם הפעולה הזו, למרות שהיא פשוט בתוך המוח, אין לנו גישה. לכן גם, כמו שאמרתי קודם, עמדנו ליד מר זנגי וכל הזמן שאלנו אותו מה קורה, כי החולה ער. יש כאן, הביאו לכם מודל מאוד מאוד יפה, רואים את הבן אדם שוכב בתוך ה-MRI, אנחנו מדברים איתו, שואלים אותו אם חס ושלום הוא מרגיש שזה משהו, ואם הוא מרגיש משהו אפשר מיד להזיז את החימום ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, אחורה, קדימה. כן, אם הוא מרגיש משהו, זה לא כבר מאוחר מדי. מתי מרגישים משהו במוח? לא, כי זה חימום מאוד עדין, זה כמו בישול איטי. אתה מחמם לאט לאט לאט, ואם מרגישים משהו, מיד אפשר לזוז משם, ואתה לא עושה שם צלקת. חלק מהזמן נעשה בגלל שהתהליך נעשה בהדרגה, ואנחנו בהתחלה בודקים בטמפרטורות נמוכות שעוד לא גורמים לצלקת, אם זה המקום האופטימלי בשבילו, ורק כשמוודאים את זה, צורבים את המקום. מתי כל אזרח
ישראלי רועד יוכל לקבל את הדבר הזה ולהפסיק לרעוד? מתי זה קורה? קרה. קרה. זאת אומרת, אם אני מכיר מישהו רועד, אני יכול להגיד לו, לך וכבר תקח תור ותקבל? כן. מה כן? רגע, קודם כל אנחנו לא יודעים כמה זה עולה. חלק מהקופות חולים כבר התחייבו לשלם עבור המבוטחים שלהם. חלק מהקופות חולים עוד לא, אז אני עוד לא יודעת, זה לא בסל, אבל אנחנו מאמינים שבהתחשב הטכנולוגיות המתחרות שהן הרבה יותר יקרות, הקופות יסכימו לתת את זה למבוטחים שלהם, לפחות לחלק מהם. אחת הבשורות הכי חשובות במאה, פחות או יותר, לא? אני חושבת שיש לנו מזל גדול שאנחנו יכולים לתת את זה לחולים שלנו. זה באמת, באמת מרגש נורא. אין תופעות לוואי. תגיד, יש לי שאלה. אנחנו לא אמרנו אין תופעות לוואי. אמרנו שהם מאוד מאוד זהירים. אם חס ושלום נחמם את המקום הלא נכון, היו אנשים שהיה להם נימול בקצה הלשון, היה בן אדם שהיה לו נימול באצבע. מחיר קטן לשלם. אתם יכולים אבל, כיוון שזו המצאה ישראלית, נכון? ומכונה ישראלית. אפשר שכל מי שמקבל את זה בעולם יחתום על זה שהוא לא אנטישמי לפני שהוא מקבל את זה? לא, ברצינות, אני שואל שאלה מצחיקה אבל רצינית. כלומר, הרי זה אמור להגיע לכל העולם, נכון? זה אמור להגיע לכל. אין אף בן אדם שיגיד, אני לא, סליחה, זו טכנולוגיה ישראלית, אני אמשיך לראות לי קצת, נכון? כנראה שלא. תמנפו, תמנפו, בתוך הטיפול, 5 שעות, סרטים, אריק איינשטיין, סרטים של הפרקות. אני צריך לבוא במשרד החוץ, זה מה שצריך לעשות. אפשר למנף את זה ליחסי החוץ של ישראל בצורה של טרם... אפשר לשים דגל. אתה אומר, החרם האקדמי לא יעבוד במקרה הזה. כן, רוחני. שקראפ, מה שנקרא. הטכנולוגיה הזאת לא התחילה במוח, היא קיימת גם באפליקציות בגוף, למיומות ברחם, זה כבר קיים גם בארץ וגם בחול הרבה זמן. ניתוח, טיפול לא פולשני שמחליף כריתת רחם. אז הטכנולוגיה, הפריצת דרך האחרונה היא באמת במוח, כי זה לא היה בשום מקום קודם. מדהים. תגיד, סמי. כן. אני מכיר, נגיד, אם אני חולה, ואני אומר, אלוואי שאני אהיה בריא, אלוואי שאני... אחר כך, שנייה אחרי שאני נהיה בריא, אני שוכח שהייתי חולה. אתה עוד זוכר שרעדת? בוודאי. כן? כל הזמן. כל הזמן. 15 שנה, זה לא... אתה קם בבוקר ואתה עדיין חושש שזה יחזור? לא, זה לא יחזור. לא יחזור. לא יחזור? לא יחזור. לא יחזור? אנחנו עוד לא יודעים, עוד אין לנו מספיק זמן לדעת. אני, לפי מה שראיתי כתבות בעולם שכבר עשו את זה, ויש כאלה מעל לשנה כבר. אז מה, אם יחזור בעוד 5 שנים, אללה קרים, כשאני אגיע בגיל 80, אם יצא לך עוד פעם, נלך עוד פעם. למה עוד זה יכול לעזור בעתיד, אתם מקווים? קודם כל, כבר התחילו בטיפולים בכאב. אנחנו חושבים שזה יעזור גם לפרקינסון. במקום אחר שאנחנו נצרוב, זה יעזור לפרקינסון. אנחנו מקווים שהם יפתחו את זה, שזה יעזור גם לאפילפסיה בעתיד. וואו. אני חושבת שאני אפגש פה הרבה עוד עם כל מיני פיתוחים מדהימים, זה ממש מדהים. אני יכול לתת לך את הכרטיס כניסה שלי לבניין, יש לך שום בעיה, פשוט תבואו מתי שאתם רוצים. זה פשוט השיחה הכי נחמדה שקיימנו פה מזה הרבה הרבה מאוד. תישארו, תישארו. כמי שעובד בקידום הקנאביס הרפואי בישראל, אני חייב להגיד שהדבר הזה... אתה עובד בקידום הקנאביס הרפואי בישראל? תוכנית חדשה שלי עומדת לעלות בשבוע הבא בעניין הזה. הדבר הזה מייתר את הקנאביס הרפואי לפרקינסון ולרעד, שזה דבר נהדר. בא לי לתת לך חיבוק. אני יכולה לתת לך חיבוק. תודה, תודה רבה. תודה. אני יכול לקבל את הצעצוע הזה, מה ש... תמורת הכרטיס של הבניין. יפה. תודה רבה. תראי, הבאתי לך עם הרעיית אותה לבובות. טוב מאוד. זה עדיף מאשר סתם לתת לה את הברבי. ועד אחרי הפרסומות רבותינו. אחרי הפרסומות חוגגים חנוכה באולפן עם מתכונים ולהקת קיפ אלייב. הולכים לאכול משהו? ברור. כיף.